תודה רבה איילה. ערב טוב לכם, כותרות חדשות הערב. ישראל במלחמה. צה"ל השתלט על מוסדות השלטון של חמאס בעיר עזה. נכנסנו לאיתורים רבים אשר מוצרים כאיתורי שלטון, בכולם מצאנו תשתית רבה של החמאס. בכל איתור שכזה האויב הושמד. 2 לוחמי צה"ל נפלו בקרבות ביממה האחרונה. מטח רקטות למרכז, פצוע קשה מרסיסים ביפו. בצל הידיעה הקשה על מותה בשבי חמאס של החיילת נועה מרציאנו, מאות מבני משפחות החטופים צועדים לירושלים. הירי בצפון נמשך. מיד הפרטים מהשיחה הקשה של ראשי הרשויות בצפון עם ראש הממשלה. גנץ במסר לתושבים: אנחנו לא נחזור ל6 באוקטובר. גם כאן המטרה ברורה, לאפשר לתושבים לחזור לכאן ולחיות בביטחון. הרופא מהפזורה הבדואית שהיה בדרכו למשמרת בברזילי נקלע למערב וניהל משא ומתן עם המחבלים. בהתחלה שאלו אותי איך קוראים לך, קרא לנו פסקים מהקוראן, חשבו שאני יהודי, מדבר ערבית. קראתי להם, שאלו אותי מה השמות של האנשים של הנביא מוחמד. אמא של אלינה פלחטי שנרצחה במסיבה ברעים מספרת בכאב על העלבון אחרי שנקברה מחוץ לגדר בבית העלמין. זה הגדר הפרדה. זה הפרדה בין יהודים ולא יהודים. זה כואב. הילדים שלנו נרצחו כולם ביחד, בלי הפרדה. וגם הוא פשוט שריונר. אחרי שצה"ל סגרו חטיבות טנקים, איך חזר השריון לחזית הכוח הלוחם? השריון במלחמה הזו הוא חוזר למעמד ההיסטורי שהיה לו בששת הימים וביום הכיפורים ובמלחמת לבנון הראשונה. שלום לכם. שעות גורליות במגעים לעסקת חטופים. הנשיא ביידן אומר הערב: אני מאמין שעסקה כזאת תקרה. בשעה זו ראש השב"כ רונן בר נמצא בקהיר. קבינט המלחמה מתכנס הערב, ובמקביל דיווחים בעזה שצה"ל פגע בבכיר חמאס, המפקד הצבאי של צפון הרצועה. והבוקר צה"ל מודיע באופן רשמי: רבת נועה מרציאנו, בת 19, ממודיעין, בקרית איסוף יבשתי שנחטפה לעזה, מתה בשבי חמאס. אלו התמונות מחוץ לביתה עכשיו. בשעה זו עשרות חברים ובני משפחה מתכנסים שם אחרי קבלת הבשורה הקשה. הנה אלו התמונות משם, המונים שעוד מעט נקבל את התמונות משם מביתה של נועה מרציאנו. אנחנו הערב עם כל הכותרות של הכתבים והפרשנים שלנו בכל המוקדים מדרום ועד צפון. פותחים בך רועי שרון פרשננו עם העדכונים האחרונים על המגעים לעסקת חטופים. כן, קודם כל לגבי החיסול במערכת הביטחון ממתינים לתוצאה האם חוסל בכיר חמאס ברצועה, ובדרג שמקביל לאיימן נופל, אותו בכיר שחוסל בשבוע הראשון. הבית שלו הותקף, המקום שבו הייתה אינדיקציה עליו, המקום הזה הותקף על ידי מערכת הביטחון. לפעמים לוקחות כמה יממות עד שמבינים באופן סופי האם הוא חוסל או שניצל מהתקיפה הזאת. לגבי העסקה לשחרור חטופים, רונן בר, ראש השב"כ, נמצא במצרים. זה אומר שאלה באמת שעות גורליות, שאנחנו הכי קרובים שהיינו מתחילת המלחמה לעסקה על שחרור חטופים, וניתן להניח שכרגע הדיונים עוסקים כעת בקצוות של המחירים, כלומר מה השמות של מי המחבלים והמחבלות שישראל תשחרר בתמורה לשחרור החטופים, כמה חטופים ישחררו, מדובר בעשרות, אבל כמה בדיוק ומה השמות, ומה הם השלבים של העסקה כדי לוודא באמת שהיא מוחשית ובאמת שחמאס משחרר את אותם אזרחים. וגם צריך להגיד עוד מילה על הפעילות הקרקעית של צה"ל, היא תושפע בלי ספק. העסקה לשחרור חטופים, המשא ומתן הזה משפיע גם על המשך הלחימה של צה"ל בתוך רצועת עזה. תודה רבה רועי. בהמשך לדברים שלך מר ורדי, אנחנו אליך. כשהנשיא ביידן אומר הערב: אני מאמין שזה יקרה. נכון, הנשיא ביידן מתייחס לדיווחים על עסקת חטופים קרובה. מול עיתונאים ביציאה מהבית הלבן אומר ביידן: אני מאמין שזה יקרה, אני לא יכול להיכנס לפרטים נוספים. ואומר: המסר שלי למשפחות החטופים שיושבות בציפייה דרוכה, תחכו, אנחנו בדרך.
אמר ולא הוסיף הנשיא ביידן. אנחנו כן יכולים להגיד, ככל שאנחנו מבינים, קודם כל זה כנראה, זה עוד לא שם. זה לא עניין של כמה שעות, זה ייקח מעט זמן, וככל שאנחנו מבינים, עיקר המחלוקת נוגעת למספר החטופים שישוחררו. לא לעניין התמורה, לא לדלק, לא לאורך הפסקת האש. המחלוקת כרגע היא כמה חטופים, ישוחררו בסיבוב הזה.